שלום לאולה סרגצ'וב. שלום. שלום יקירתי. את חזרת בתשובה בגיל צעיר, כי היום את מנהלת אורח חיים חרדי לגמרי, אבל את עדיין קצת שונה בנוף שלך, אז תספרי לנו על זה, כי זה היה ממש מרתק. אז אני חושבת שאני משלבת שלוש עולמות. עולם של החינוך שלי שקיבלתי בבית, שזה חינוך רוסי. עולם של החרדי, שזה מאמינה בכל הדברים הקטנים והגדולים שאנחנו מנהלים את אורח חיים לפי כל הדברים הקטנים וההלכה. ולהיות גם אשת העולם הגדול, להיות בהייטק, בסייבר. זהו, אז אני אספר על העיסוק שלך שיבינו על עולם התוכן הזה. כי זה נדיר גם אישה חרדית וגם בכזה תפקיד. אז אני מנהלת תוכניות אסטרטגיות בחברת גרדיקו, שזה חברת סטארט-אפ, ואני עוזרת גם נשים, מנסה לעזור, גם בדוגמה אישית וגם פונים אליי הרבה נשים חרדיות שרוצות לבוא ולהשתלב בתחום ההייטק והסייבר, איך ללכת ללימודים, מה הם רוצים לבחור, לא לפחד להגיע לשם. גם. אז את הגעת אלינו על תקן הטיפרית של היום. אז תני לנו טיפ ראשון, מה אפשר לעשות כדי להביא נשים חרדיות לשוק העבודה והזה הספציפית? אז הטיפ הראשון של זה לא לפחד, כי אני גם הגעתי, עושה לכם סוד, אני פסנתרנית במקום. אז כל המתמטיקה נגמרה בכיתה ה', כי חשבו שמי שפסנתר לא צריך מתמטיקה. אז גם מי שהיום מגיע לעולם ואומר, אין לי את הבסיס, אין לי את הלימודי הליבה, אני לא יכול להגיע ללימודים באוניברסיטה, זה לא נכון. יש גם מוסדות שתואמות לאנשים חרדיות, שגם מלמדות מקצועות ההייטק, ופשוט צריך לקחת את הזמן להתכונן, ואז לגשת למבחנים ולהתחיל להצליח. זה מה שאני עשיתי גם. אני אצטרך לשמוע את השמות של שאני אפרסם בפייסבוק שלנו של המקומות האלה, כי זה המפתח, איפה ניגשים, לאן הולכים. כמובן, כמובן. אז עכשיו, איך יש, את חרדית, ויש אפשרות למתוח קצת את גבולות ההלכה באישור הרב, כי למשל, דוגמה, צריך ללחוץ ידיים, ואת לא. אז אני אספר לך סיפור קטן. גם לי הייתה את הבעיה הזאת, ויש... אנשים חוו את הנושא שמישהו ניגש, ואז יש ידיים מאחורה, שזה מבאס, במיוחד בעולם שהוא בארץ, עוד לא קצת מבינים, בארצות הברית בכלל, מי את, מה את עושה, מה את להעניב אותי. אז באנו ושאלנו את הרב. ואז אמר לנו משהו מאוד מאוד מעניין. כבוד הבריות קודם לתורה. זה אומר שאני לא איזום לחיצת יד עם הבן אבל אם מישהו יגיש לך את היד? אם מישהו משיט לי את היד, אסור במפורש לא ללחוץ את היד, כי זה מעלים את הבן אדם, וזה מלבין את הפנים. דרך ארץ קודמת לתורה. נכון מאוד. משפט ידוע. אז תמיד, הטיפ שלי, לא ללכת עם ראש בקיר ולהגיד ככה אני עושה והעולם ישתנה בשבילי. זה לא יקרה. אם אנחנו לא משנים את עצמנו ורוצים את הצעד אחד קדימה, העולם גם לא יתקדם כלפי. עכשיו, נשים באופן עקרוני קצת יותר מפחדות מסייבר, מגברים. זה קצת מגדרי, זה קצת... אבל מה הטיפ שלך בנושא הזה? אז עולם הסייבר זה עולם של לחשוב מחוץ לקופסה, לאלתר. לחשוב על דברים שאנשים אחרים לא רשימו. הקרת בית עושה את זה מהבוקר עד הלילה. בדיוק. מחוץ לקופסה ומאלתרת על החיים שלה. אנחנו מלתרות כל החיים, ולכן יש לי, זה גם, זה עשה לי אולי דוגמה מעניינת מהצבא, ששמים נשים כתצפניות. נכון. שהן מסתכלות על המסכים והן מוצאות לא משהו... כי הן לא מחמיצות פרט הכי קטן. נכון מאוד. אבל מצד שני, מצד אחד אנחנו לא מחמיצות פרט, מצד שני אנחנו מאוד מאוד רחובי אפקים. אנחנו רואים הרבה דברים ועומדים לחבר את התמונה מחלקים קטנים למשהו אחר ולחשוב מחוץ לקופסה. אוקיי. בסייבר זה קריטי. אנחנו מגייסות אצלנו בגרדיקור נשים מבריקות, מדהימות, שמוסיפות כל כך הרבה לעולם הסייבר, שאנחנו פשוט לומדים מזה, שיש את המקום הזה גם בהייטק, אבל במיוחד בעולם הסייבר. מעולה.